אני מתפלל. הרב, אתה יודע כמה אני מתפלל להשם? למה השם לא עונה לי? מכירים את השאלה הזו? בוודאי שכן. זה קורה להרבה מאיתנו. הרב, אני מתפלל. אני זועק להשם. למה הוא לא עונה לי? למה? למה הוא לא עונה לי? אתה יודע שמשה רבנו התפלל על עם ישראל, לא כתוב והתפלל משה. כתוב פעם אחת והתחנה, שהוא התחנן. כתוב פעם שנייה, תומר, והתנפל על השם. תגיד לי, מה, והתנפל? ברור עולם, משה רבנו התנפל על השם? מה זה המשפט והתנפל? כך כתוב. למה לא כתוב שמשה רבנו התפלל? מה זה והתנפל על השם? זה משפט מוזר. אתה שייך להתנפל על השם? מה זה והתנפל? היה איזה חסיד אחד שרצה מאוד להגיע לרבי שלו, לאדמור, להתפלל איתו בימים נוראים, ראש השנה ויום כיפור. אגב, זה קורה עד היום, אלפי אלפי משפחות, אלפי חסידיות, הם חוסכים כל השנה דולר לדולר, שקל לשקל, כל השנה חוסכים. כדי להתפלל עם הרב שלהם, ראש השנה וביום כיפור, והם קונים כיסא לפעמים ב-5,000 דולר בבית מדרש, להיות ליד האדמור שלהם. ושוכרים דירה כמה שיותר קרובה לבית מדרש ב-2,500 דולר, 3,000 דולר. ממש ככה. אלפי אלפי משפחות. כמעט בכל החסידויות זה קיים על הדבר הזה. תקופה של החודשים, אנשים באים בכל מחיר. חוסכים כל השנה כולה פרוטה לפרוטה. היה איזה אחד שרצה להגיע מאוד לאדמור שלו. תפלל אותו ביחד, אבל מסכן לא היה לו כסף. היה לו, אבל הוא לא יכול לשלם גם את הדבר הזה. הוא הגיע בערב ראש השנה, אמר, אני אגיע, אולי אני אמצא איזה בית מדרש לישון בו, אני אביא איתי בסקית אוכל, סימנים של ראש השנה, ואני אוכל ככה, ואני אשן על הספסל. הוא הגיע בערב ראש השנה, הוא נזכר, אוי, לישון על הספסל אני יכול, זה בסדר. לאכול אני יכול, הבאתי איתי אוכל. אבל יש לי מוקצה בכיס, ארנק, עם כסף. אין לו הרבה כסף, אבל כל מה שהיה לו בחיים, הכל נמצא בארנק. מה אני אעשה עם זה? לא, טוב. אני לא יכול לשים את זה כאן בבית הכנסת, לך לדעת מי נכנס, מי יראה, המנקים, אני לא רוצה. הלך לבית של האדמור ודפק בדלת. אשתו של הרבי של האדמור פתחה את הדלת. אמרה, כן? אמרה, תראי, הגעתי להתפלל עם הרב, עם האדמור, יש לי ארנק בכיס, ואני לא יודע איפה לשמור אותו. האם אני אוכל לשמור את הארנק עד מוצאי ראש השנה? אמרה לו, הרבנית בשמחה רבה, תשמור. אמרה, זה שום מה, עד רבה, למה לא? זה נועד לזה. בית של חסד. היא אמרה לו, אבל עוד דבר, לא רק הארנק יהיה בפנים אני אשמור עליו, אלא גם אתה תישן כאן, גם אתה תהיה שמור בתוך הבית. הוא כל כך, וגם תאכל על השולחן שלנו. כל כך שמח, היה מרוצה מאוד. הגיע ליל ראש השנה, בלילה הראשון, חזרו מהתפילה הוא והאדמור, וכל אלה שליוו את האדמור. הרבנית שואלת את האורח, זה עם הארנק, תגיד לי, איך היה עם התפילה? איך היה בתפילה עם בעלי, עם האדמור? הוא אמר, אתה תפילה מעולה, תפילה מצוינת. אבל, תראי. באותו רגע רבנית, כזה, מה זה האבל הזה? אם אתה תפילה מצוינת, מה זה האבל? לא, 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 אולי מחר אני אסביר לך, לא עכשיו. באו, אכלו סעודת חג, סיימו, הלכו לישון כמה בוקר, הלכו לתפילה, חזרו. חזרו בוקר, אחרי התפילה. זה כבר היה באזור הצהריים. תשמעו טוב, הרבנית שואלת את אותו חסיד, איך היום הייתה התפילה עם האדמור? הוא אומר לה, אל תשאלי בדיוק כמו אתמול. האדמור צעק, וצעק בתפילה, ובחל להשם, וזעק מקירות ליבו. התפלל כזה מעומק הלב, וצעקות, וזה. ממש. הוא אומר לה, אבל אני לא מבין את האדמור. יש לי שאלה פשוטה שאותה אני לא מבין. וזה האהבל שאמרתי אתמול. היא באותו רגע נבעלה. מה אתה לא מבין? למה צריך לצעוק בתפילה? הרי השם שומע גם, מתפללים אליו בלחש. למה צריך לצעוק? וכי ברא עולם הוא אין לו זה, הוא לא שומע, למה צריך לצעוק? כך היא אמרה, כך הוא אמר לה. היא באותו רגע נפעלה. אמרה לו, מה זאת אומרת? האדמור יש לו לב שבוער, כואב לו. הוא שומע את הצרות של עם ישראל, הוא יודע מה עם ישראל עובר, כואב לו, אז הוא צועק להשם. הוא אומר לה, נכון, גם לי יש הרבה צרות, וגם לי הלב כואב, אבל השם שומע גם בלחש. לא צריך לצעוק. ראש השנה הסתיים, הוא בא לפני שהוא יוצא מהבית, מבקש ברבנית את הארנק.
היא אומרת לו, איזה ארנקים הבאת לי? אין לי שום ארנק, מה אתה רוצה? אמר לה, רבנית, אולי את מחמת האוכל של החג קצת התבלבלת, אבל לפני שבאתי לכאן, רציתי לישון בבית הכנסת, תבאת לך שמור לי את הארנק. אמרתי, בוא תשאל. אומרת לו, יש לך ראיה, יש לך עדות, יש לך עדים? איזה ארנק אתה תקבל בכלל? הרבנית, סליחה, כל כספי נמצא בארנק, כל מחייתי, כל כולי, הארנק אצלך, תביא את הארנק. סליחה, איזה ארנק אתה מדבר? איזה ארנק, מה אתה רוצה? איזה ארנק? הרבנית! תתחיל לצעוק, הרבנית! כל כספי נמצא בארנק, מה איזה ארנק? היא אומרת לו, מה אתה מדבר, תגידי, מה אתה עושה, איזה ארנק? אני לא יודעת כלום. הרבנית, הוא התחיל להשתולל שם, הפנים שלו התחילו להספיק. היא אומרת לו, למה אתה צריך לצעוק? אני גם שומעת בלחש. מה אתה צועק? הוא אומר לה, רבנית, מה את רוצה? הלב שלי בוער, אין לי כסף עכשיו, איך אני לא אצעק? היא אמרה לו, נכון, נכון, הבאת לי את הארנק, עכשיו אני נזכרתי, נכון, נכון. היא אמרה לו, אתה רואה? יש אחד שהוא צועק, מתי שהארנק נאבד לו. אבל יש אחד שהוא צועק, מתי שעם ישראל סובל. השאלה איפה הראש של כל אחד נמצא. על פי זה אני אמרתי, למה התפילה שלי לא מתקבלת בשמיים? למה התפילה שלי לא נהנית? כמה אני מתפלל להשם? למה? כי איך אתה מתפלל להשם? אתה מרגיש שהארנק נאבד או לא? אתה זועק להשם מהלב או לא? אתה מתפלל, טוב, הכל טוב לי בחיים, הכל כיף לי, הכל בסדר אצלי, אני מתפלל, כי אני צריך להתפלל. אם אתה תתפלל עם זעקה להשם, לאו דווקא במובן של לצרוח, שהלב יצעק, אם תתפלל ככה, תרגיש שהארנק היחיד שיש לך בחיים הפרטיים שלך, כל הכסף נמצא שם, הוא נאבד לך. אתה באותו רגע זועק. אם תרגיש כך, אתה תהיה אדם שתפילתך תתקבל בשמיים. וזה מה שכתוב על משה רבנו, ואתנפל אל השם. הוא הפיל את ליבו בתחנונים לפני בורא עולם. זעק להשם מקירות ליבו. לכן בורא עולם שמע לכל תפילתו של משה רבנו. שנזכה כולנו בעזרת השם יתברך, שתפילתנו יתקבלו ברצון. נזכה בעזרת השם להתפלל מעומק הלב. ונזכה בעזרת השם יתברך, שתפילתנו בחיים לא תשוב ריקם. בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. אמן.